רוצה להזמין בבקשה. ממני? כן. מה יש לך? כן, זה מה שאני רוצה. אני רוצה להזמין מכונת זמן, כדי לחזור אחורה בזמן, לרגע שבו את אומרת לי שאת מצטערת, ואז אני ישר אגיד שאני סולחת לך. אם הייתה לך מכונת זמן, זה מה שהיית עושה? כן. כאילו, מה, לא היית חוזרת למצרים והורגת את פרעה? או חוזרת לפחות לתקופה לפני שוואן דירקשן התפרקו? מה זה שווה לי כל אלה אם אין לי את החברה הכי טובה שלי איתי? גם אני רוצה מכונת זמן, כדי לדעת כבר מלפני שלולו היא פושעת ומסוכנת ולא טובה בכלל. אני אוהבת אותך. גם אני אוהבת אותך. בואי כבר לחיבוק! מיקי. אני וניש הפרדלת, מיקי רוצה את כחלון. מה? שלך יותר חמור. איך שלך יותר חמור? אתם כל הזמן נפרדים, זה כבר ברגיל. לא נכון. וחוץ מזה שגם הפעם זה שונה. הפעם אני אמרתי לו שאני רוצה שניפרד, והוא לא התווכח. את תמיד אומרת לו שאת רוצה להיפרד, והוא תמיד לא מתווכח. כן, נכון, אבל הפעם זה... כן, נכון. הוא אף פעם לא מתווכח. כאילו שבכלל לא אכפת לו אם אנחנו נהיה ביחד או לא. זה כי הוא לא נלחם עלייך. נכון, הוא לא נלחם עליי. ולך מגיע מישהו שילחם עלייך. לא, מגיע לי שהוא יילחם עליי. תשור, את כל כך צודקת. תראו, אני כל כך שמחה שהשלמנו, מיקי. טוב, אני עכשיו הולכת אליו, ואני הולכת להיכנס בו על זה שהוא לא נלחם בי. ביי. רגע, אבל לא שמעת למה אושר עושה לי את המוות בגלל כחלון?